כמו במגילה הכתובה בין הכתובים, אם קרה לא יצא, אלא אם כן הייתה יתרה שאר היריעות או חסרה כדי שיהיה לה היכר, אבל יחיד קורא בה ואפילו אינה חסרה ולא יתרה ויוצא בידי חבטו. בזמנם היו רגילים לכרוך כמה מגילות בכריכה אחת, עושים כמו מגילה אחת ארוכה, נביאים, כל הנביאים בספר אחד, כל הכתובים בספר אחד. אומר הרמב״ם, אם יש לו מגילה כזאת גדולה, עשה קהלת ושיר שירים ורות ואחיו, עשה כמה קרח אותם, עשה מגילה אחת ארוכה על כולם. אסור לקרוא בה בציבור במגילה הזאת. למה? בפני שלא ניכר שהיא איגרת. המגילה היא מצד אחד נקראת ספר, מצד אחד היא נקראת איגרת. ספר צריך שיהיה בה הלכות כמו ספר תורה. אנחנו נלמד בקמן שיש הלכות איך כותבים מגילה, דומה לספר תורה. מצד שני, היא צריכה להיות כמו איגרת. כי הרי שלחו את איגרת ימי הפורים האלה. אז כמו איגרת, שלא תהיה כתובה בין הכתובים, אלא היא בפני עצמה. שולחים מכתב, לא שולחים אותו מחובר לעוד כל מיני. מכתב, כל מכתב בפני עצמו, כל איגרת בפני עצמה. אז גם המגילה צריכה להיות ככה, בפני עצמה. אבל אם היא ניכרת שהיא מיוחדת ונפרדת משאר המגילות, כגון שהיא יותר קצרה מהם, הרוחב של הדף, של היריעה, יותר קצרה, אז זה ניכר שהיא מגילה לעצמה, או שהיא יותר רחבה מהן, אז גם כן ניכרת לעצמה, אפשר לקרוא בה בציבור. זה כל הבעיה הזאת בציבור. וביחיד, אפילו יש לו כמה מגילות כרוכות בבת אחת, קורא בהן ויוצא בזה ידי חובה. ומכאן גם כן הוכיח הראשונים, שיחיד יכול לקרוא את המגילה בפורים, מברך עליה. אף על פי שיש מן דאמר, שלא מברכים על המגילה ביחיד ביום פורים, אלא רק אם יש לו עשרה. ובגמרא יש על זה מחלוקת בין רב לרב עשה. רב אמר, המגילה, בשלו בזמנה, בין בזמנה, בין שלא בזמנה צריך עשרה. רב עשה אמר, בין בזמנה, בין שלא בזמנה צריך עשרה. ורב אמר, בזמנה לא צריך עשרה, רק שלא בזמנה צריך עשרה. מה זה זמנה ולא זמנה? שלפני פורים, אם קוראת המגילה עכשיו בימים האלה למשל, דיברנו בזה שמי שצריך לנסוע ולא יהיה לו מגילה, מסכן, יהיה במקום שאין שם מגילה, לא יהיה מי שיקרא לו, אז קורא עכשיו בימים האלה את המגילה. אז צריך עשרה. קורא עכשיו צריך עשרה, ולא יכול גם לברך על זה. ובפורים, זה המחלוקת בין רב לרב עשה. רב אמר שלא צריך עשרה בפורים. אפילו יחיד יכול לקרוא את המגילה. ורב עשה אמר שצריך עשרה. אומרת הגמרא, הווה עובדה, וחש לרב להדי רב עשה. היה מעשה שרב בעצמו, יום פורים, היה צריך לקרוא את המגילה, לא היה בבית הכנסת, וחיפש עשרה אנשים. כאילו שהוא סובר שלא צריך עשרה, חשש לסברתו של רב עשה. הלך וכינס עשרה אנשים ביום פורים, בשביל שיקרא את המגילה בעשרה. כי מזה נחלקו הראשונים, אם חייבים עשרה בפורים או לא. יש בספר השאלתות, בספר היראים, סוברים שצריך דווקא עשרה בפורים. אבל הריף והרמב״ם והראש, ועוד הרבה פוסקים איתם, רבנו אותם בספר הישר, ועוד הרבה פוסקים, כולם סוברים שלא צריך עשרה ביום פורים. אחד חילה, כמובן, אם יש לו עשרה, ודאי שזה עדיף, תקרא בעשרה, כמו שראינו שרב חשש לסברתו של רב עשה. אבל בדיעבד לא צריך עשרה. אם אין, קורא את המגילה אפילו ביחיד. ואחת הראיות זה מהסוגיה שלנו, שכאן רבי יוחנן אומר, שמגילה שכתובה בין הכתובים, יחיד יכול לקרוא בה. אם יחיד בכלל לא קורא את המגילה, מה אתה שואל אותי בין הכתובים, לא בין הכתובים? יחיד לא קורא, צריך עשרה. אלא התשובה היא שרבי יוחנן סובר, שיחיד קורא את המגילה. אפילו אין לו עשרה, קורא. אז אם כן, שיש לנו כלל רב ורבי יוחנן, הלכה כרבי יוחנן. כל שכן כאן, שרב עצמו סובר כמו רבי יוחנן, ורב עשה הוא יחידי כנגדם. לכן, להלכה בפורים, אפילו אם אין לו עשרה אנשים, קורא את המגילה. אבל במגילה עצמה לא מעשה ספר. מהודר, מצווה מן המובחר, לקרוא את המגילה ברוב עם הדרת מלך. אפילו לא יעשו, לא יעשו מניינים מניינים. לא יעשו מניין אחד בבוקר, מניין אחד בצהריים, מניין אחד פה, מניין אחד שם. אלא יעשו ביום פורים מניין אחד. למה? משום שאנחנו רואים שאפילו כהנים מעבודתם היו בטלים, מבטלים עבודת בית המקדש, סוגרים את בית המקדש ובאים לבית הכנסת לשמוע מגילה. מה יש? אי אפשר לקרוא מגילה בית המקדש? אותו הדבר שבית רבי היו מבטלים תורה בשביל לשמוע מגילה. לא יכולים לקרוא מגילה בית המדרש שלהם? למה צריכים לבוא עם כל הציבור? אלא שיש בזה עניין, פרסומי ניסה דרבים שעושים במקהלות ברכו אלוקים, שעושים את זה ברוב עם, אז יש הדרת מלך. לכן יותר טוב שיהיה מניין אחד ביום פורים. כמו בכל שבת עושים מניין אחד בבוקר, כמו בחגים עושים מניין אחד בבוקר, ככה גם טוב שביום פורים יהיה מניין אחד. מניין אחד ברוב עם, הדרת מלך. זה מצווה מן המובחר. אבל
בדיעבד, עשרה זה טוב. ואם אין לו עשרה, גם יחיד יכול לקרוא. אבל כמובן צריך שתהיה לו מגילה קשרה. מגילה פסולה זה בכלל לא נקרא שקרא את המגילה, זה קרא על פה. קרא על פה לא יצא ידי חובה. לכן צריך שתהיה לו מגילה קשרה, וידע לקרוא נכון, שלא עשה טעויות שמשנות את המשמעות, שגם אז לא יצא ידי חובה. ברוך הבא לעולם.